בוקר טוב לכם. אני פרופסור דני חיימוביץ, אני הדיקן למדעי החיים. אני נורא שמח לראות אתכם פה מתעניינים בפקולטה שלנו ולחקור את מה זה חקר החי. אני גם כן קצת מתרגש, כי זו פעם ראשונה שחברים של הבנים שלי נמצאים פה, זה אומר שהזדקנתי קצת. אולי אני אתחיל עם כמה סיפורים אישיים, שיעזור לכם להבין למה אתם נכנסים. עד עכשיו אתם נשפטתם, וגם היום לצערי ברמה מסוימת, בציונים שלכם, בפסיכומטרי שלכם, בבגרות שקיבלתם. מהרגע שאתם תתקבלו לפקולטה שלנו, זה כבר נמחק. ומה שיקבע זה כמה שאתם מוכנים להשקיע בלימודים פה. והדוגמה זה, אני בעצם התקבלתי לאוניברסיטה על בסיס אפליה מתקנת. לא בגלל שאני אשכנזי לבן, זכר, אלא בגלל שאני באתי בארצות הברית, התקבלתי לאוניברסיטה, כי אני בא ממש מהפריפריה, שהפסיכומטרי האמריקאי שלי היה באחוזון 25 מלמטה. אבל ברגע שהתקבלתי לאוניברסיטה, זה נמחק. ואומנם השנה א', או במיוחד הסמסטר הראשון, היה קשה, כי צריכים להתרגל לסוג למידה חדש, אבל ברגע שנכנסים למערכת, מה שקובע זה מה שעושים במערכת החדשה. אז מה שיכול להיות שאתם עם ממוצע של 750 או ב-550. ואני יכול לראות לכם דוגמה של פרופסורים ודיקנים, שהיה להם 550 בפסיכומטרי ו-750. ברגע שמתקבלים זה כבר לא חשוב. הדבר השני, ואתם צריכים להכיר בזה, שרובכם אין לכם מושג מה תהיו כשיהיו גדולים. או אין לכם מושג מה בביולוגיה מעניין אתכם. וזה טוב, כי אתם חייבים להיכנס ללימודים עם ראש פתוח. דוגמה שוב אישית, אבא שלי הוא רופא, יש פה אנשים, אני מניח שיש רופאים במשפחה, שלושת דודים שלי רופאים, אחותי רופאה, שלושה בני דודים שלי רופאים. אז אם לא הבנתם, הייתי בטוח שאני הולך להיות רופא. אבל תוך כדי הלימודים, זה היה בארצות הברית, כי לא מתחילים רפואה מיד, אני נורא נדלקתי בלימודי הגנטיקה, ובמיוחד הגנטיקה של צמחים. עכשיו, לא ידעתי שמעניין אותי גנטיקה של צמחים עד שהתחלתי ללמוד את זה. ואז עשיתי דוקטורט בגנטיקה של צמחים, פוסט-דוקטורט בגנטיקה של צמחים. לא רציתי לעשות שום דבר שקשור לביולוגיה של בני אדם, כי כל הרופאים במשפחה. אבל תוך כדי המחקר שלי, גיליתי שמה שאני חוקר בצמחים משותף גם לבני אדם. ואז כשהקמתי את המעבדה שלי פה באוניברסיטת תל אביב, חצי מהמעבדה שלי עובד על צמחים, וחצי מהמעבדה שלי חוקרת לוקמיה בבעלי חיים. עכשיו, אם היית אומר לי שיעניין אותי לוקמיה, הייתי אומר, לא, זה ממש לא מעניין אותי. אבל זה הוביל אותי את המחקר. זה מה שהוביל אותי את המדע. וזה מה שיפה בלימודים במדעי החיים, שאנחנו מכינים אתכם להיות בקיאים בכל הקשת הרחב של עולם החי. עכשיו, אתם תשמעו עוד מעט על כל המסלולים שיש לנו, ויש לנו מספר רחב של מסלולים. עכשיו, המסלולים האלו הם חשובים בערבון מוגבל. כי בסוף הדבר, ברגע שהם גומרים תואר אצלנו, לא חשוב אם זה חד-חוגי, דו-חוגי, משולבת, אפשר להמשיך לתואר שני או שלישי בכל אחת מהמחלקות אצלנו. אתם לא מוגבלים לאן שמתקדמים. אז אמנם ההחלטה נשמעת קצת גדול עכשיו, נגיד, איזה מסלול, איך אני רוצה להתקבל, בסוף הדבר אפשר לעשות מה שרוצים עם הכל. יש פה אנשים שאני יודע שרוצים להתקבל לרפואה, או חושבים לעשות מעבר לרפואה, ואני רוצה להגיד עכשיו, אם זה מה שאתם שוקלים לעשות, תעשו את המסלול החד-חוגי. זה מסלול הפשוט ביותר לעבור לרפואה ביניהם. עכשיו, יש פה אנשים שלומדים ביולוגיה, כי אתם גם שוקלים מה אתם רוצים להיות כשאתם תהיו גדולים. ומה שאני חושב שנחמד במדעי החיים, מה שאני מאוד אוהב במסלולים שלנו, שאנחנו כמו מדעי החברה של המדעים.
אנחנו נותנים לכם כלים מדעיים, אתם לא רוכשים פה מקצוע. לא גומרים תואר ראשון והופכים להיות ביולוג ועובדים איתו. אבל אנחנו נותנים לכם את הכלים להמשיך לאן שאתם תרצו להמשיך. אנחנו מקווים שרובכם תמשיכו להיות חוקרים. זה המטרה שלנו, זה השאיפה שלנו, לא המטרה. ופה בתוך הלימודים, אתם תיכנסו למעבדות בבניין הזה ובבניין השני, ותעשו מחקר בפרויקטים. יש לא מעט סטודנטים שגומרים תואר ראשון יחד עם שם על מאמר, בגלל שהם השקיעו. יש אצלי 4 סטודנטים מתואר ראשון שהיו שותפים למחקרים שהתפרסמו. ואת זה אי אפשר לקבל בהרבה מקומות אחרים. אנחנו רוצים שאתם תיכנסו למעבדות ותעבדו ותעשו מחקר. ואז אתם תמשיכו לתואר שני ושלישית. אבל יש אנשים שמסיימים ביולוגיה ומחליטים להמשיך ללמוד מנהל עסקים. מחליטים לעשות משפטים. מחליטים להיכנס למנהל ציבורי. ואז הם משתמשים בכלים הביולוגיים, הצורה המחשבה, ומיישמים את זה בתחומים אחרים. סטודנטית שלי, שגם היה דוקטורט אצלי במעבדה, עכשיו עובדת במנהל לתחליפי נפט הלאומי. היא לא חוקרת, אבל היא עדיין משתמשת במקצוע שלה, בהכשרה שלה, להשפיע על מדיניות של מדינת ישראל בתחליפי נפט. אז באמת הכל פתוח לכם בעולם החי, אל תגבילו את עצמכם לתחום מסוים מראש, כי באמת אתם לא יודעים מה מעניין אתכם. תהיו פתוחים לכל דבר, יש מלא מסלולים שתשמעו עליהם, כל המסלולים טובים. באופן אישי, אני חושב שלרובכם, לא לכולכם, לרובכם, המסלולים החד-חוגיים שלנו מאפשרים את הכי הרבה גמישות. That being said, אם אתם יודעים שמה שמעניין אתכם זה מדעי מחשב, אז אין שום ספק שלדוגמה של המסלול הביו-אינפורמטיקה מתאים לכם. אבל המסלולים החד-חוגיים נותנים לכם את הכי הרבה גמישות. אני פה בחוץ, אני אהיה מוכן לשאול את כל השאלות שיהיה לכם, אני גם צריך לקפוץ לברך בעוד כמה דברים לזה וגם לתואר שני, אבל אני מאחל לכם הצלחה, האימייל שלי והטלפון שלי תמיד פתוח לכם אם יש לכם שאלות, שיהיה לכם יום מעניין. עוד דבר אחד, סליחה. אני גם מאוד מתרגש בשבילכם, כי אתם קרוב לוודאי תהיו הסטודנטים הראשונים שנכנסים לקוריקולום חדש שאנחנו משנים בתוך הפקולטה. הפקולטה תמיד משתנה וגדלה, ואנחנו הולכים לעשות רוויזיה של כל הצורה שאנחנו מלמדים אתכם, שהיא נותנת לכם קוריקולום שהיא מאחדת את הביולוגיה, במקום קוריקולום שמפרידה את הביולוגיה. אתם תראו את זה כבר שנה הבאה. תודה רבה, דני.